Hey, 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 עוד פרק של הקונפיאדה מתחיל עכשיו. איזה כיף ליוצר, אבא קריר, ואיזה כיף גם לצופים, שהם צופים בפרק של הקונפיאדה. אני צמאה למות. את רוצה למות? מה הקשר, פגר? זה צורת דיבור, צורת ביטוי, צורת משהו. לא מבין למה את מרגישה צורך להכניס את גורם המוות כדי להצים משלת לב. אה? התכוונתי מה את רוצה לשתות. קודם רציתי קינלי, אחר כך התחשק לי פנטה, ועכשיו פתאום בא לי אורנג'אדה. הצמאון שולט אצלך בגוף ובנפש, או שזה רק בגרון? יש מיץ בארון? את לא עונה לי. ברור שלא, זה כואב רצח. כאילו ענה לי. תשתי נפט. קטן עליי. את מתכוונת שאת מסוגלת להתמודד עם זה? לא, קטן עליי הבגד, נורא שמנתי. כן, רואים. רוצה לבוא למסיבת חשק? אין לי חשק. רוצה לבוא אליי לראות סרט אבטר? אני אבטר. טוב, ביי. ביי, ביי. ביי. ביי, ביי, ביי.